הכישלונות שראיתם קודם בהחדרת מוצרים חדשים הם רק קצה קצהו של הקרחון. בדרך כלל היצרנים והמשווקים אינם שמחים לספר לנו על הכישלונות שלהם. זה גם אינו מוסיף כבוד למנכ"לי החברות ולמנהלי השיווק. יש מחקרים המצביעים על כישלון של 95% בהחדרת מוצרים חדשים. המחמירים פחות מדברים על אחוז כישלון של 60% במוצרים חדשים. בהחדרת שירותים חדשים יש הערכות מחמירות אף יותר לאחוזי הכישלון. היות ועלות השקת שירותים חדשים קטנה מעלות ייצור והשקת מוצרים חדשים. גם שיעור הכישלונות בפתיחת מסעדות, חנויות ועוד דומה לשיעור הכישלונות בהשקת מוצרים חדשים. הקורס במחקרי העדפות צרכנים ייתן בידכם כלים לשיפור ההצלחה בהשקת מוצרים ושירותים חדשים או משופרים. מחקרי העדפות צרכנים מאפשרים לכם לאמוד את המאפיינים החשובים לצרכן במוצר או בשירות שאתם נותנים ולהתאים אותו לצורכי הצרכן תוך כדי שאתם ממקסמים את רווחי החברה. מחקרים אלו יכולים לאמוד את ערך המותג שלכם ושל המתחרים, ועקב כך לקבל פרמיה מהצרכנים במידה וערך המותג שלכם כמובן גבוה משל המתחרים. המחקרים שנעסוק בהם במסגרת הקורס במחקרי העדפות צרכנים קרויים גם מחקרי קונג'וינט, ומאפשרים לבחון כמה מוכן הצרכן לשלם עבור מאפיינים שונים של המוצר. במחקר שערכנו לפני מספר שנים לגבי מכוניות יפניות משפחתיות בנפח מנוע של 1600 סמ"ק, גילינו למשל שהצרכנים היו מוכנים לשלם למעלה מ-7,000 ש"ח עבור מכונית טויוטה קורולה לו היא הייתה מיוצרת ביפן ולא בטורקיה. באותו זמן, טויוטה קורולה שיובאה לארץ יוצרה בטורקיה. המשווק יכול היה לבחון את כדאיות היבוא של המכונית מיפן תמורת הפרמיה שהוא עתיד לקבל. קורס מחקרי העדפות הצרכנים הינו קורס מעשי שמשלב את התיאוריה הסטטיסטית שעומדת בבסיס סקר הקונג'וינט יחד עם התנסות בביצוע מחקר של העדפות צרכנים שיבוצע באמצעות שאלות אינטרנט. במהלך הקורס מבצעים הסטודנטים מחקר של החדרת מוצר חדש בקבוצות של 3 סטודנטים ובשימוש בתוכנה ייעודית לביצוע סקרים כאלו. בעבר ביצעו הסטודנטים מחקרים שונים כמו אומדן הביקוש למותג היוגורט של מולר לפני כניסתו לשוק. סטודנטים אלו חזו את נתח השוק של מולר לעומת המתחרים דנון ויופלה בדיוק רב. קבוצה אחת של סטודנטים בדקה אילו חבילות חופשה מועדפות על עובדי הייטק וכמה הם מוכנים לשלם בעדם. קבוצה אחרת של סטודנטים בדקה איזה תוכניות ריאליטי מועדפות על פלחי שוק שונים והאם הם מעדיפים שבתוכניות אלו יהיו ידוענים או אנשים אנונימיים. בקורס נשתמש בתוכנת סוטוס הנמצאת במעבדת המחשבים. ספר הקורס הינו ספרו של בריין אורמי הנמצא בספרייה. פרקים רבים מספרו ניתן להוריד באופן חופשי מאתר התוכנה. בסילבוס תמצאו את דרישות הקדם בקורס, את המטלות שיש להשלים במסגרת הקורס, את הביבליוגרפיה שיש לקרוא ואת מהלך הקורס. אשמח לראות אתכם בקורס ולהעביר לכם את ניסיוני בביצוע מחקרים חדשניים מהסוג הזה. מחקרים שמבוצעים בהיקפים גדולים יחסית בחו"ל, אבל כמעט שאינם מבוצעים בישראל.